זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו לא עשנו עשינו את היום הזה אלא ריבונו של עולם עשה הוא החליט שהגיע הזמן כמובן אנחנו היינו שלוחיו הנאמנים כפי כוחנו הדל אבל הוא עשה הוא החליט שהקיץ הקץ הוא החליט לקיים מה שכתוב בגמרא אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שיעבוד מלכויות בלבד שהרמב״ם מביא ומוסיף אמרו חכמינו הרמב״ם לא רגיל לכתוב אמרו חכמינו כל מה שהרמב״ם אומר אמרו חכמינו וכאשר נדיר מאוד הוא אומר סברה משלו הוא מוסיף נראה אז למה כך הרמב״ם אומר אמרו חכמינו כי הוא יודע שיהיו שלא יחשבו ככה ואולי לא חשבו ככה בזמנו ולכן דע לך בגלות אנחנו משועבדים לגויים הם אומרים לנו מה לעשות פה אנחנו בני חורין אנחנו קובעים הממשלה היא שלנו ממשלה ימין ממשלה שמאל ממשלה אמצע ממשלה צדדים ממשלה חרדית ממשלה ציונית ממשלה אשכנזית ממשלה ספרדית אנחנו הממשלה אנחנו קובעים לפעמים אנחנו קובעים נכון ולפעמים אנחנו קובעים לא נכון יאמר לזכותנו שכמעט כמעט כמעט תמיד קבענו נכון אבל לפעמים לא נכון ואז אנחנו סובלים ומגיע לנו אבל משהו טרגדיה משהו היום ונורא זה לסבול בגלות מטעויותיהם של אחרים מרשעותם של אחרים גם הרמב״ם הלכות תשובה בסוף אל תתבלבל במות המשיח שום דבר לא ישתנה מסדרו של עולם ממנהגו של עולם אותם חוקי הפיזיקה אותם חוקי הכימיה אלא תחזור המלכות לישראל ברוך השם המלכות חזרה לנו אבל כיוון שאמרנו שאנחנו שלוחיו המלכות לא יכולה לחזור בן רגע כמובן אם הקדוש ברוך הוא רוצה הוא יכול לעשות כל הניסים שבעולם ולהחזיר את המלכות בניסים ובפילי פלאים אבל אין סומכים על הנס מאמינים בנס אבל אין סומכים על הנס מתנהלים בדרכי הטבע כדברי הרמב״ם שם מלכות מלכים פרק י' י' ב' שמתאר תהליך טבעי ולכן
כדי שהמלכות תחזור אלינו, יש תנאי פשוט. צריך שיהיו יהודים פה בארץ ישראל. אי אפשר להחזיר את המלכות מרחוק, בטלפון, במכתב. צריך שיהיו פה יהודים. ולכן אומר הרמב״ם, מי שלא מאמין במשיח, הוא לא מאמין בדברי הנביאים, זה ברור. אבל הוא גם לא מאמין בתורה, כי בתורה כתוב משיח. איפה כתוב בתורה משיח? אומר הרמב״ם, ושב וקיבצך. שב וקיבצך, זה קשור לביאת המשיח. כי אם אין שב וקיבצך, אי אפשר להקים מלכות. ואם אי אפשר להקים מלכות, אי אפשר להקים מלכות המשיח. ולכן יש שני מקדים, ושב וקיבצך. וזה קשור למות המשיח. בגמרא, יש בתורה ציפור רחם. אבל חכמים, העם קורא לו שקרק, כי הוא שורק. עיין מגדיר ציפורים בגולן, הוא רואה את השקרק. אבל אם השקרק עומד על משהו ושורק, זה סימן שיבוא גשם. ואם השקרק עומד על האדמה ושורק, סימן שיבוא משיח. שנאמר, אשרקה להם ואקבצם. אם כן אתה רואה שאשרקה להם ואקבצם, זה הכנה לביאת המשיח. נס שאי אפשר לתאר, קיבוץ גלויות. כולם מכירים מגדת פסח. הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות עד שדרשה בן זומא ואמר כל ימי חייך, ימי חייך, ימים כל ימי חייך הלילות, ולכן צריך לומר יציאת מצרים פרשה שלישית של קריאת שמה גם בלילה. והחכמים אומרים לא, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך העולם הבא. אבל בן זומא אומר לא, ימיך ימים, כל ימי חייך הלילות, ואין מזכירים יציאת מצרים בזמן קיבוץ גלויות. כלומר, לעומת קיבוץ גלויות, יציאת מצרים זה כסף קטן. אבל מי שהמהר"ל בהתחלת נצח ישראל אומר, לא. לא מזכירים יציאת מצרים, כי יציאת מצרים גונזת בחובה, בכוח, את קיבוץ גלויות. אבל ברור שקיבוץ גלויות זה יותר גדול מיציאת מצרים. שנאמר, לא יאמר וכולו השם שהוציא מארץ מצרים, אלא שהוציא מכל המארצות הצפון ומכל הארצות. לא יאמר. אם כן, יציאת מצרים זה יותר, קיבוץ גלויות זה יותר מיציאת מצרים. וכל אחד מבין את זה. כי יציאת מצרים זה אחרי 210 שנים. וקיבוץ גלויות זה אחרי 2,000 שנה. כי יציאת מצרים, אחר כך יש חורבן. וקיבוץ גלויות אין חורבן. כי יציאת מצרים זה מארץ אחת. וקיבוץ גלויות זה ממאה ארצות. כאילו מתואם. כי יציאת מצרים היה משה רבנו. וקיבוץ גלויות זה בלי משה רבינו. כי יציאת מצרים היו ניסים,
וקיבוץ גלויות, בלי ניסים, בלי משה רבינו, בלי ניסים, מימי ארצות, ואין חורבן, אחרי 2000 שנה, זה יותר מופלא לאין ארוך מאשר יציאת מצרים. השריקה להם, ריבונו של עולם שרק, ומימי ארצות שמעו את השריקה, ובאו לארץ ישראל. שריקה גדולה. האם זה שריקת בני עקיבא? או שריקת עזרא? או שריקת אריאל? אין מחלוקת. זה שריקה של ריבונו של עולם. סיפרה לי אישה, גיורת, הייתי גרה בניו יורק, מאושרת, לא חסר לי כלום, עבודה מעניינת, דירה חמודה תחת הגג, ולא יודע איך אומרים בעברית, בויפרנד. יום אחד ראיתי פלייר תיירותי מארץ ישראל, עם תמונות של ארץ ישראל, והציורים אמרו לי, בואי, בואי. אמרתי להם, אני בא. אבל אני לא יהודיה, איך אני אבוא? אין לי כסף, לא אקבל כסף. אמרתי, אני חוסכת כל יום דולר. כשיש לי 1,000 דולר, אני עולה. ביום דולר האלף, השמש זרחה בשמי ניו יורק. טלפנתי לבוס שלי. מה שטוב באמריקה, שאפשר לעזוב את העבודה מיום למחרת. שכחה לומר שאפשר גם לזרוק אותך מיום למחרת. טלפנתי לבוס שלי, אמרתי לו, היי בוס, אני לא חוזרת לעבודה. אמר הבוס, או, מה נעשה בלעדיך? תעשו בלעדי מה שעשיתם לפני שבאתי. גודביי, סר. נסע בספינה, מרחוק, היא אומרת, חיפה אמרה לי, בואי, בואי, אני בא, אני בא. הגיעה לארץ, ואחר כך גם התגיירה. כמובן, זה סיפור אמיתי, אבל הוא משל ליהודים ב100 ארצות, שהארץ אמרה להם, ואומרת להם, בואו, בואו, ובאים, ובאים. אמר לי איש עם זקן לבן, כאשר סבא רבא שלי נולד, היו בארץ 8,000 יהודים, סבא רבא 20,000, סבא 80,000, אבא 200,000, אני 600,000, הבן שלי 2 מיליון, הנכד שלי 7 מיליון, ואומרים שהמצב מתדרדר. לא יאמן, קיבוץ גלויות. יש לי שכנים, גרי צדק, מדרום קוריאה. באו לארץ, לחצי שנה, קיבוץ אקספריאנס. זה קיבוץ, מעניין, אולפן. אמרה הבעל לאשתו, תראי את האולפן. של עולים, מהאנשים, אחד אנגלי, אחד צרפתי, אחד איטלקי, אחד אמריקאי, אחד מרוקאי, אחד טוניסאי, אחד, מהאנשים, מהארצות. נביאי ישראל דיברו אמת. אני מתגייר. אמרה לו, אתה פסיכי לגמרי. ירד מהרעיון. אחרי זמן מה, אמרה לבעלה, תראה, יש פה 100 יהודים. מימי ארצות, כנראה, נביא אמת, דיברו אמת, אני מתגיירת. אמר לה, את פסיכית. אחרי זמן מה, שניהם אמרו, החליטו להתגייר.
אבל כיוון שמדרום קוריאה, וזה כזה מוזר וחשוד ומרגלים, לקח 13 שנה עד שהסכימו לגייר אותם. הוא אמר, באתי לכותל, ברחיתי, ריבונו של עולם, עזור לי. אמר לי, באיזה שהשפה דיברת? אמר לי, דרום קוריאנית. זה לא שפה. נס! קיבוץ גלויות. אבל כמובן, אי אפשר סתם כך קיבוץ גלויות. מה נאכל? לא על הלחם לבדו יחי אדם, אבל גם על הלחם. ארץ שממה, ארץ חורבן, סמל החורבן העולמי, שרצו בעולם לומר ארץ שממה, אמרו פלסטינה. לא היה מה לאכול. היהודים בודדים עלו לארץ, מתו מרעב, וחלק חזרו. לא היה מה לאכול, גם לא היה מה לשתות, מתו מצמא וממים דלוחים, צריך אוכל. עליית תלמידי התוספות, 300, חזרו כמעט כולם, לא היה מה לאכול. ופתאום, והיו פה מוכשרים, גרמנים, הארץ ברוגז, לא נהנית לאף אחד. הגיעו החלוצים, ופתאום הארץ ריחה להם, הוציאה פירות, יששו מדבר וצייה, ותגל ערבה, ותפרח ככה בצלת, כי נפקעו במדבר מים. לא יאמן. כמובן, זה לא היה ככה פתאום, בנס, בדרך הטבע. החלוצים, עלייה ראשונה, תפריש מ"ם א', תפריש מ"ם ב', אכלו הרבה קש. ההורים בגלות דאגו, תמיד הורים דואגים. תלבש סוודר חם בחורף, תלבש סוודר קר בקיץ, תמיד דואגים. אחד כתב, הורים יקרים, אל תדאגו, כל יום חג פה, כל יום יושבים כמו בתשעה באב, כל יום מתלבשים כמו בפורים, כל יום ישנים כמו ליל שבועות, וכל יום אוכלים כמו ביום הכיפורים, כל יום חג. אבל הארץ נתנה פריה, ויותר ויותר עקומת העלייה הכלכלית של כל מדינות העולם, העקומה של מדינת ישראל היא הכי חדה, בחקלאות, בתעשייה, במה שאתה רוצה. זה הקץ המגולה. אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה, שנאמר, ואתם הרי ישראל ענפיכם תיתנו ופיריכם תישאו לעם ישראל כי קרבו לבוא. רש"י, כשארץ ישראל תיתן פריה בעין יפה, אז יקרא וקץ, ואין לך קץ מגולה יותר. יש אנשים אומרים, כיצד נדע? כיצד נדע מתי הגאולה? שתוק. עוד מילה אחת ואתה קראי. אתה כופר בגמרא, כי הגמרא אומרת אין קץ מגולה יותר. אז מה אתה שואל קץ מגולה? אין! אין, אין. זה הקץ המגולה. פשיטה! גם לא צריך לגמרא בשביל זה. הרי צריך לאכול. פשיטה. וגם לא צריך לכתוב קיבוץ גלויות. זה כן כתוב. פשיטה, הרמב״ם לא מזכיר את הקץ המגולה. זה עלבון להזכיר את הקץ המגולה. אלא מה נאכל? צריך לאכול. בניין הארץ,
שיבת ציון. ואחר כך, הקמת המדינה. אי אפשר לתאר את הנס של הקמת המדינה. אם מישהו היה אומר שתקום מדינה, היו שולחים אותו לבית חולים לחולי נפש. זה לא מליצה. היה אחד שאמר את זה. הוא בא אל הברון הירש צרפתי, אמר, כבודו, מקים מושבות בדרום אמריקה, עדיף לעמול להקים מדינת ישראל. אמר לו הברון הירש, דוקטור הרצל, השיחה הסתיימה. הוא אדם רציני, יש לו זמן עם מטורפים. כותב ביומן, לא התייאשתי. גם אני הייתי חושב שאני מטורף. אבל מי שיש לו תוכנית מטורפת, אבל הגיונית, קראו לזה פעם, הוא כותב בגרמנית, אינספירציון, תרגום רוח הקודש. אני אלך לדבר עם הברון רוטשילד מווינה, שהוא הרבה יותר עשיר. אבל הפעם אני לא עושה טעות. אני הולך אליו עם הרב הראשי של וינה. כל זה בזיכרונות שלו. וגם לרב הראשי הבנתי את העיקרון. אני הולך עם חבר שלי, עיתונאי כמוני, רופא מכובד. וגם לא, אני לא הולך ככה. אתן לו חוברת. מדינת היהודים. בגרמנית, מדינת היהודים. באנגלית, המדינה היהודית. בצרפתית, המדינה היהודית. ביידיש, די יידיש מדינה, מדינה יהודית. נתן לו את החוברת, אחרי שבוע, אומר לו חברו, תראה, אתה יודע שאני רופא. מה שכתבת זה פרי של זעזוע נפשי. אתה צריך דחוף, מנוחה וטיפול. אבל ממול הייתה מקולת. מקולת, הוא נתן גם את החוברת, ועל המקולת החזיר לו עם דמעות. כותב היומן, הנה, היהודי הפשוט מבין יותר טוב. אחרי שבוע אומר לו, הוא הסביר לו למה דמעות. הוא אומר, האדם הזה, חבר שאני כל כך מעריך, השתגע. מי שהלך ברחוב עם הרצל, ובאו אנשים ממול, זז הצידה, אני לא איתו. בסוף, הוא יטריל בעצמו להאמין שהוא חולה נפש. הלך לרופא. אמר, אומרים שאני חולה נפש. בדק אותו הרופא, שאל אותו מה קורה. אמר לו הרופא, אתה לא חולה נפש. ומהיום אני סגן שלך, מקס נורדה. זה היה נראה. טירוף, טירוף, כי לא היה דבר כזה בעולם, בכל ההיסטוריה. גם מלחמת השחרור, טירוף. אמר הקונסול האמריקאי, שאהב אותנו, אל תכריזו על המדינה, יחסלו אתכם תוך חצי יום, אני לא יכול לראות את זה, I can't see, אני חוזר לאמריקה. שאל הוועד הלאומי את ראש ההגנה, יגאל ידין, תגיד, יש סיכוי או יחסו את כולנו? תבדוק, כמה לוחמים, כמה נשק, כמה, כמה, כמה. חזר כמה ימים, אמר, לכל היותר 50% סיכויים. אמרו, נרד מזה, 50% סיכויים, סיכויים יהרגו את כל היישוב. נחכה להזדמנות, אמרו אחרים, עכשיו ההזדמנות. אם אנחנו מחמיצים, אין עכשיו. חודו של כל או שתיים, זה היה רב מימון, שבן גוריון ידע שהוא תקיף, נציג המזרחי. אבל הוא היה בירושלים, נצורה כבר. רב מימון מספר, דופק בדלת, בחורצ'י. כן? מה אתה רוצה?
בן גוריון קורא לך לתל אביב בבית הנכות במוזיאון. אבל אנחנו נגיע ירושלים לצורה. מטוס. מטוס! ובואי קח מטוס. הבאתי מטוס. הנה פה, בפינה, פייפר דו מושבי. אבל הוא שבר את הרגל. הוא לא יכול להיכנס לחור. רגל בחור, רגל מחוץ לחור, קשרו עם חבלים, ועוף השמיים הביא את הכל שיכריע. לא יאמן. רק יאיר ידי כתב את זיכרונותיו. אמרתי 50%, עבדתי עליהם. זה היה 10%. אבל לא רציתי לשבור את המורל. וניצחנו. מעטים נגד מרובים. בלי נשק, כמעט. בלי חיל אוויר. הבריטים לא נתנו להביא מטוסים. הבינו מטוסים. מפורקים לחתיכות. בסתר, 4 מטוסים. הרכבנו 4 מטוסים. בגיחה הראשונה של חיל האוויר, הפילו 2 מטוסים. כלומר, חצי חיל האוויר הלך. טייס אחד, צנח לים התיכון, והחקלאים חשבו שזה מטוס ערבי. התקרבו לטייס להרוג אותו, עם מקלות, עם זה. והוא לא ידע מילה בעברית, הוא היה מדרום אפריקה, וגם היה כהאור. בואו להרוג אותו, והוא לא ידע מילה. שבר את הראש לזכור משהו מהבית. זכר, צעק, גפילטה פיש! וזה הציל את חייו, גפילטה פיש. לא לצחוק על אשכנזים, גפילטה פיש. לא יאמן. לא יאמן. ניסי ניסים, והקמנו מדינה. אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שיעבוד מלכויות בלבד. ואחר כך, הלאה. פעם אמר לי אדם, איך אתם אומרים שעכשיו התחלת דגאולה? הרי יש מלחמות. אמרתי לו, ולפי כבודו, מה הגדרת התחלת דגאולה? לא יודע. ולפי כבודו, איפה כתוב התחלת דגאולה? לא יודע, אני אוהב אנשים כאלה שמדברים על מה שלא יודעים. מסכת מגילה, י"ז, עמוד ב', למטה, מלחמות, התחלת דגאולה. אם לא היו מלחמות, יכולת לשאול, אם זה התחלת דגאולה. מה, אתה אוהב מלחמות? אני אוהב לא למות. ואי אפשר בלי מלחמות. ברוך השם. כבשה בין 70 זאבים, החזיקה מעמד. נס שאפשר לתאר, אבל הזאבים נשכו את הכבשה, הקיזו דמה של הכבשה, תלשו איברים, שברו עצמות. ועכשיו הכבשה קנתה רובה, וכשבאים הזאבים, הכבשה יורה, ויורה טוב מאוד. הזאבים אומרים, זה לא היה מתוכנן במחזה. המחזאי שינה תוכנית. מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים, מלחמת סיני, מלחמת יום הכיפורים, וכל המלחמות. יום אחד, בארצות הברית, היה סיום קורס מח"טים. מכובד. אחר כך עשו כמובן מסיבת סיום, הזמינו את ההורים ואת הסבים ואת הסבתות ונתנו עוגיות, וגנרל נתן הרצאה על התפתחות הנשק בעולם, על אופי המלחמות שיהיה ועל הדרכים להתמודד. You have questions? יש שאלות? אמר מח"ט אחד, סבא ג'נרל, אנחנו נהיה מעורבים
במלחמת העולם השלישית? Yeah. I presume, אני משער. Sir General, ונגיד מי זה יהיה? China, I presume. סין. סין! מיליארד וחצי, מיליארד, משוגעים, מטורפים. נתנו לו רק 300 מיליון. הירגע, ידידי הצעיר. הוא מדבר לאט עם מרווח שווה בין מילה למילה ובין אות לאות, כמו ללחות ספר תורה, שלא יהיה נגיעה. מה שקובע היום זה לא כמות הלוחמים, זה איכות הלוחמים. ראה במזרח התיכון. 7 מיליון יהודים, 350 מיליון ערבים שרוצים להשמיד אותם, וכל פעם היהודים מנצחים. Sir General, אבל איפה בארצות הברית ניקח כל כך הרבה יהודים? אנחנו לוחמים טוב, טוב מאוד. התחלת דגאולה. ואחר כך חזרת התורה לארץ ישראל. בוודאי. הרב מרדכי פירון, הרב הראשי לצה"ל השני, סיפר לנו, עליתי לארץ בגיל 16 בשנת תש. היו בארץ 3 ישיבות. הלכתי לישיבת מרכז הרב. היו 20 תלמידים. כל ישיבה 20 תלמידים. 10 רווקים, 10 אברכים. 10 אברכים מיואשים, מה יעשו בחיים, מה יאכלו? 10 רווקים מיואשים. מי תסכים להתחתן עם אחד רווק שזה הצפי שלו? אז הייתה בדיחה עצובה ואכזרית. ראו בחורה צולעת, קמו לפניה. מה הפשט? כיוון שהיא צולעת, אף בחור לא יסכים להתחתן איתה. כי כידוע לכם, בחור הוא צולע בשכל, אז הוא לא יסכים להתחתן. מי יתחתן איתה? בחור ישיבה, בלית ברירה. ולכן היא תהיה רבנית. נצטרך לקום לפניה, אז נקום כבר עכשיו כדי להתכחגל. כיוון שהייתי שיעור א', שאלתי את הרב ציודה, הרב, מה המיוחד בישיבה שלך? הוא אמר לי, זאת הישיבה של הכהן הגדול. אמרתי לו, זה ממש לא נראה ככה. הוא אמר לי, אבל רוחו של הכהן הגדול נושבת בישיבה הזאת. 20 תלמידים, 80 תלמידים, 200 תלמידים, 800 תלמידים, ועוד ישיבות שנולדו מהישיבה הזאת. מלא ישיבות הסדר, ישיבות תיכוניות, ואולפנות, ומדרשות, ומכללות, מלא מלא. כנראה רוחו של הכהן הגדול נושבת. נושבת חזק מאוד. וחוזר, חזרנו לירושלים, וחוזרת אהבת ישראל. לא יאמן, לא יאמן, אלא אנחנו רגילים. אמר הפתגם, יש יותר גרוע מאדם מושחת, זה אדם מורגל. הוא לא תופס, הוא לא קולט מה שקורה פה. 2,000 שנה מתפללים, השיבנו לציון. שווים לציון? לא רואים כלום. ברך את האדמה? לא רואים. נותן לנו חירות? לא רואים, לא רואים. מי הוציא עם עיוור? ישעיהו מ"ב. הוציא עם עיוור ועיניים יש. עיוורים, חרשים. יש סופר אנגלי, שכחתי שמו, שכתב הרבה שטויות, אבל הוא כתב סיפור יפה. מעשה בכפר קטן מסכן ומשעמם.
ובכפר הקטן הזה, בלילה, בערב, התאספו מסביב לכיכר, והיה אחד שם שסיפר סיפורים שהסבטתי. היום, כשחזרתי מן העבודה, עברתי על יד הים, ועלו מן הים שלוש בנות ים, עם שערות ירוקות, וסירקו שערותיהם במסריקים של ברזל, של זהב. עוד. עברתי על יד ההר, היה שם קנטור, גוף סוס ראש אדם, הסתכל עליי ונבלע בתוך ההר. וכשעברתי ביער, היה שם סעיר, ניגן בחליל, וחיות היער רקדו. יום אחד חזר מן העבודה, ראה שלוש בנות ים מתרוממות מהגלים ומסרקות את שערותיהם הירוקות במסרקות של זהב. ובעוברו על יד הגבעה, קנטור הסתכל עליו מעל כתפו ונבלע בסדק. וכשהוא עבר ביער, ראה שעיר ולימים המרקיד בחלילו את חיות היער. באותו ערב, כשישבו ואמרו לו, נו, מה ראית היום? היום? לא ראיתי שום דבר. זהו, זה הטרגדיה. 2,000 שנה חולמים ומתבללים, וכשזה קורה, לא רואים. עיוורים, ומי עיוור? עבד השם. הוא יהודי צדיק ירא שמיים. עיוור. ומי חירש? מלאכי ישלח. הוא מלאך, אבל הוא חירש.